הגענו אליך שר האוצר להגיד לך שהגזמת. הגענו להגיד לך שהארץ הזאת היא גם שלנו. הגענו להגיד לך שתיקח מהעשירים. לא ייתכן שתתפוס אותנו סעירים לעזאזל. צריך להשאיר את הגז בארץ. צריך להתחשב במעוטי היכולת. צריך לקחת מהעשירים, אדוני שר האוצר. זה לא חוכמה גדולה להתנפל על החלשים ולעשוק אותם. איפה הכסף שאתה? הכסף אצל הטייקונים. הכסף אצל בעלי הממון וההון שלא משלמים מס הכנסה, שמקבלים מיליארדים. מהם אתה צריך לקחת. כמו בכל משפחה, לוקחים ממי שיש, לא לוקחים ממי שאין. ומוחקים חובות של אנשים. כן, נוציאים מהעשירים ולוקחים מהמוחלשים. איזה מין חוכמה, איזה מין גבורה זו. תגיד 4,000 מסכורת, 3,000 מסכורת, 3,000 שח משכנתה. ממה נחיה ואיך נחיה? ארבעה שמונה מאות קלב. המים הולכים לכספי התאגידים. די, נמאסתם. החזירו את המדינה לאזרחים. לא נשאר כסף לבגדים, לאוכל. לא שומע, תגביר את הכל. 12,000 נכים נמצאים בפי הארץ בחלי השיקום שנמצאים בעצמת סגירה. לא יתכן שלא ייתנו תקציבים למפעלי השיקום בבאר שבע ובכל בארץ. אני דורש ממך, יאיר לפיד, תעזור לנכים. הם הכי המסכנים שיכולים להיות בארץ, כולל המפעלי השיקום שנמצאים במצב של סגירה. עזור להם לעבור את החודש, שחודש שלישי לא קיבלו משכורת. אנחנו אנשים עובדים שמסתכרים בשכר מינימום. איך אנחנו יכולים לפרנס את עצמנו ואת ילדינו? רק תגיד לנו איך. איך אפשר לעמוד בתשלומי המשכנתא, הארנונה, המים, גני הילדים? עכשיו אתה מעלה לנו גם את הסיגריות, אז כולם אומרים תפסיקו לעשן. הלוואי והיינו יכולים להפסיק לעשן. החיים נהיו יקרים מדי, אבל לכם זה לא מזיז, לעשירים זה לא מזיז, העליות האלה, אבל מבחינתנו זה הלחם, זה המים, זה החלב, זה האוויר לנשימה. הם מזכירים את הבולשביקים שאמרו תבחרו בנו, ובסוף הם תקעו לנו את הסכין בגב. יאיר לפיד, אתה שיקרת אותנו, אתה שיקרת עלינו. אמרת שאתה תעשה שינוי במדינת ישראל, אבל הבאת עלינו גזרות הרבה יותר קשות. החיים שלנו הפכו להיות הרבה יותר קשים. למה לא לקחת מהעשירים? למה לא לקחת מהמיליארדרים מס הכנסה? למה לא להקל על הטייקונים? מה איתנו? אנחנו עובדים ובקושי חיים, אנחנו לא חוסכים כסף בשווייץ. מדינה קפיטליסטית, זה מה שקורה פה. מס הכנסה? תיקח ממי שמרוויח 100,000, 50,000, 40,000. מה אתה נופל עלינו? מה החוכמה? מה הגבורה הזו? תתבייש לך. יאיר לפיד, תתבייש לך. אנחנו בזמן מלחמה, העשירים הראשונים יעזבו את המדינה וילכו לעשות עסקים באירופה ובאמריקה, ואנחנו נשפוך את דמנו במלחמה ונגן על הילד הקטן, על הטף, על הזקן והזקנה, ואנחנו נהיה יחד עם כוחות המשטרה וכוחות הביטחון במלחמה, והם העשירים יגלגלו את הכספים הירוקים וילבינו את הכספים, ואנחנו רק נשמור על המולדת שלנו. ואני רוצה להגיד לכם, העשירים מתעשרים והחלשים נהיים יותר חלשים.
היום נפגעים לא רק המעמד הנמוך, היום נפגעים גם המעמד הבינוני וקצת יותר מעל הבינוני, ואני לא רואה אף אחד מהם פה. זה תעודת עניות לאנשים, זה הייאוש, אני לא יודע מה, אבל זה בושה שמכים בנו ואנחנו אומרים אמן. זה לא מכה משמיים, זה מכה של מנהיגים שלא רואים אותנו ולא סופרים אותנו ממטר. אנחנו עשינו אינטגרציה עם הדרום האמריקאים, הבאנו ילדים לתפארת מדינת ישראל, וזה מה שעושה לנו שר האוצר. למעמד הנמוך והבינוני, איך שהם חיים עכשיו אחרי הגזירות החדשות, לבוא לבאר שבע ותראה מה זה פריפריה. תלויות של מוצרי צריכה, של הלחם, של החלב, של הבשר, של המשכנתה, של הקוסקוס והאורז, של הקוסקוס והאורז. מה החוכמה לתפוס בנו שיש פחות? תתבייש לך, אתה הולך בדרכו של אביך, אתה תיעלם ואתה תיכחד. באנו מבאר שבע להודיע לך יאיר לפיד שהדרום בקושי חי ובקושי מתקיים. מה אתה בא לוקח לנו את הלחם שלנו, את החלב שלנו? אנחנו לא יכולים לעמוד שבת משבע! חביב עליה! כל ההפגנות האלה לא שוות פרוטה אם לא נתחיל את חולים ופוצים ולא נתחיל את חולים ופוצים. אנחנו שידור חי שם, יפי, יפי.